שלום, אני דוקטור ערן הררי, מנהל במו"פ האינובטיבי הגלובלי בטבע. חוסן נפשי הוא היכולת שלנו להתמודד עם מצבים קשים, בין אם הם קצרי טווח או בין אם הם ארוכים. זאת היכולת שלנו לחזור לבייסליין שלנו, ליכולות שלנו להתמודד עם דברים, בלי לאבד מהאנרגיה שקיימת בתוכנו. אנשים נולדים עם תכונות שעוזרות להם לפתח חוסן נפשי, אבל הדבר הטוב להגיד והאופטימי הוא שגם אנחנו יכולים לפתח בעצמנו יכולות נוספות כדי להעצים את החוסן הנפשי שלנו. כמו שאמרנו, חוסן נפשי הוא דבר שניתן לפתח. אז בואו נדבר על כמה מהכלים האלה. כלי ראשון הוא טכניקות להפגת המתח והורדת החרדה. למשל נשימות, מדיטציה, מיינדפולנס או התרכזות במה שקורה בכאן ובעכשיו. הדבר הנוסף שמאוד חשוב לנו הוא התמקדות ביכולות ובכוחות. כלומר, מה כן אני יכול לעשות באירוע הזה? הדבר הנוסף שהוא מאוד חשוב ואנשים ממעיטים בערכו, זה חשיבות החלק הגופני כדי לתמוך בחלק הנפשי. למשל, שימור המצב הפיזיולוגי. לישון כמו שצריך, לאכול כמו שצריך, לשתות כמו שצריך ולדאוג לאלה שמסביבנו שיעשו את אותו דבר. דבר נוסף הוא השריית תקווה, אופטימיות. מה יכול לקרות בעתיד ואיך המצב הזה יכול להיות יותר טוב. מה כן עשיתי בתוך כל הדברים האלה שהוא הביא ערך לאנשים אחרים או הביא ערך לי, ולא להתמקד רק במה שלא עבד. עיקרון נוסף, האתגר והבקרה. כלומר, במה אני יכול לשלוט? האם אני יכול לשלוט בסידור הממד? כן. האם אני יכול לשלוט בסיטואציה החיצונית? אולי לא. אבל בוא נתרכז במה שאני כן יכול לשלוט בו, ונסות לבנות לי לוח זמנים מאוד קבוע ונכון במהלך היום. והדבר החשוב האחרון שאני רוצה להדגיש הוא תקשורת קוגניטיבית. אנחנו נוטים להיכנס לתוך עולם הרגש, לחפור בו ולטבוע בו כמעט הייתי אומר. לכן לדבר על רגשות, אבל באיזשהו שלב לדבר גם קוגניטיבית, בעצם מה נכון ומה לא נכון, ולהפסיק לדבר רק על מה אני חושב, אלא באמת מה שקורה.